124. שלום, אני בית. הביא. הביא. אברהם הוריד את צדקיהו. צדקיהו ירד. אברהם הוריד את צדקיהו. הוריד פועל הפעיל, ירד פועל פעל. אברהם הביא את נעמי. נעמי באה. אברהם הביא את נעמי. הביא. הביא פועל הפעיל. אני הבאתי את נעמי. אני הבאתי את נעמי. נעמי באה. אני הבאתי את נעמי. אברהם הביא את נעמי. אברהם ונעמי באו. אברהם הביא את נעמי. אברהם הביא את צדקיהו אל הבית. בית הביאה את צדקיהו אל הבית. בא הביא. בא והביא משורש אחד. בית וו א'. בא פועל פעל. הביא פועל הפעיל. הביא. אני באתי ונעמי איתי. אני הבאתי את נעמי. הבאתי את נעמי. האיש הביא את הנער הביתה. האיש הביא את הנער הביתה. בית הביאה את צדקיהו. שני האנשים הביאו מיטה אל הבית. שני האנשים הביאו מיטה אל הבית. יעל הביאה כותונת אל בית. יעל הביאה כותונת אל בית. דבורה הביאה חיה קטנה לבית. אברהם הביא לבית מקל. אברהם הביא לבית ציצים. זה פרח. וזה ציץ. ציץ. פרח. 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 ציצים. פרח. ציצים. ציץ השדה. ציץ השדה. ציץ השדה. Avram הביא לבית ציצים. אברהם ויעל ודבורה הביאו לבית זה. בא פועל פעל. הביא פועל הפעיל. קטל הביא. ויקטול ויבא. ויבא. ויבא העבד שני ספרים למלך. וישב המלך על כיסאו. ויגש הזקן אל הבית, ויפתח את הדלת, ויבא את הילד אל הבית. ויביאו האנשים את המיטה הביתה. וישכבו עליה. ויפתח האיש את הדלת. ויבוא הביתה. ויבא גם את אשתו אל הבית. וישאל הנער את שני הנערים לשלום. ויפתח את הדלת. ויבא את שני הנערים אל ביתו. קין והבל. ויהי הבל רועה צאן. וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה, מנחה ליהוה. והבל הביא גם הוא מצונו. ויהי הבל רועה צאן. וקין היה עובד אדמה. ויהי מקץ ימים, ויבא קין מפרי האדמה מנחה ליהוה. והבל הביא גם הוא מצונו. שם הילד הזה אליהו. שמו אליהו. אליהו, לך ולקחת את החרב והבאת אליי. מה יעשה אליהו? אליהו ילך ולקח את החרב והביא אותה לבית. טוב. אשר, לך ולקחת את החרב והבאת אליי. טוב. מה עשה אשר? הלך ויקח את החרב ויביאה לבית. ויביאה ויבא אותה. ויבא את החרב, חרב נקבה. ויבא אותה ויביאה. ויביאה הלך ויקח את החרב ויביאה לבית. ויבא האיש לאמו ציצים ותביאהו אל הבית. ותביאהו, ותבא אותו. ותבא עמו את האיש אל הבית. ותביאהו, ותבא אותו. ותביאהו. יצחק הביא את רבקה אל אוהל שרה אמו. ויביאה יצחק. ויביאה, ויבא אותה, ויבא את רבקה. ויבא יצחק את רבקה. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו. ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה. ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו. ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה. ויחיו בני ישראל במצרים. וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני יהוה, אמור לבני ישראל, אני יהוה, והעליתי אתכם ממצרים, ולקחתי אתכם לי לעם, והייתי לכם לאלוהים. וידעתם כי אני יהוה אלוהיכם. והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי לכם. אני יהוה. וידבר משה כן אל בני ישראל. ולא שמעו אל משה. פלישתים הביאו את ארון הברית אל ארצם. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים. ויביאוהו, ויביאו אותו, ויביאוהו. ויביאוהו מאבן העזר. זה שם מקום. אבן העזר. ויביאוהו מאבן העזר אשדודה. אשדוד עיר פלישתים. אשדוד. ופלישתים לקחו את ארון האלוהים ויביאוהו מאבן העזר אשדודה. ויקחו פלישתים את ארון האלוהים, ויביאו אותו בית דגון. דגון אלוהי פלישתים. ויקחו פלישתים את ארון האלוהים, ויביאו אותו בית דגון. הביא, ויבא, יקטול, יביא, יביא. בינוני, מביא, מביא, מביא. מה אברהם עושה? אברהם מביא את נעמי. מה אני עושה? אני מביאה את נעמי. אני מביאה את נעמי. מה האנשים עושים? האנשים מביאים סל פרי. האנשים מביאים סל פרי. ויהי דבר יהוה אל ירמיהו לאמור, כי כה אמר יהוה, כאשר הבאתי אל העם הזה את כל הרעה הגדולה הזאת, כן אנוכי מביא עליהם את כל הטובה, אשר אנוכי דובר עליהם. דובר כמו מדבר. כי כה אמר יהוה, כאשר הבאתי אל העם הזה את כל הרעה הגדולה הזאת, כן אנוכי מביא עליהם את כל הטובה, אשר אנוכי דובר עליהם. הביא, ויבא, יביא, מביא. ציווי, הווה, הווה, או הביאה, הביאה, הווה, או הביאה. אברהם, הווה לי את האריה. טוב. אברהם, הביאה לי את הגמל. טוב. נעמי, הביאי לי את החזיר. טוב. אברהם ונעמי, הביאו אליי את הדוב. יוסף הביא את אחיו אל ביתו. ויקחו אחי יוסף מנחה בידם, ויקחו גם את בנימין. ויקומו וירדו מצרים. ויעמדו לפני יוסף. וירא יוסף איתם את בנימין. ויאמר לאשר על ביתו, הבא את האנשים הביתה, כי איתי יאכלו האנשים. ויעש האיש כאשר אמר יוסף. ויבא האיש את האנשים ביתה יוסף. ויראו האנשים. ויגשו אל האיש אשר על בית יוסף, וידברו אליו פתח הבית. ויאמר, שלום לכם, אל תיראו. ויבוא יוסף הביתה. ויביאו לו את המנחה אשר בידם הביתה, וישתחוו לו ארצה. וישאל להם לשלום, ויאמר, השלום אביכם, הזקן, אשר אמרתם, העודנו חי? ויאמרו, שלום לעבדך, לאבינו, עודנו חי. וישתחוו. וישא עיניו, וירא את בנימין אחיו, בן אמו. ויאמר, הזה אחיכם הקטון, אשר אמרתם אליי? ויצא יוסף, ויבק לבדו. וישוב, ויאמר לעבדיו, שימו לחם. וישימו לו לבדו, ולהם לבדם. שלום!